שמחר כולנו, כולל אני, כולל כל אוהדי הפועל, ישבו פה, יהיה לנו פה הקרנה של בית"ר ירושלים של המשחק, וכולנו מעודדים את ירושלים. זה בא בגלים ואת שקטה כמו ים, ובלילות כמו סופה כשאת צוחקת. אם היו לי מילים כבר מזמן הייתי מספר לכל העולם כמה טוב כשאני ואת לבד. מוטי שהוא בעל הבית המנצח, אנחנו נמשיך להביא את האומנים הטובים ביותר במקומות הטובים ביותר. צוחקת, אם היו לי מילים כבר מזמן הייתי מספר לכל העולם כמה טוב כשאני ואת לבד. עד הבוקר, עד הבוקר לרקוד איתך לאהוב אותך מסתופר, עד הסוף איתך זה לתמיד. איזה אושר, כמה אושר להתעורר איתך כל יום כל בוקר, אהבה כזו של פעם בחיים. אני צריכים לשכנע אותם לבוא אחרי שהיו פה, טעמו את טעם המלון, הבינו כמה המלון הזה עשה תפנית מקצה לקצה. האמת מעל המצופה, אני הופתעתי לטובה מקלאב הוטל. המחוזיאדה הזאת היא אחת הטובות שהייתה, אוכל טוב, אנחנו נהנים. תודה רבה על האירוח, היה מושלם. מאוד מאוד נהננו להיות פה ולהתארח. נהננו מאוד, עושים פה אווירה נהדרת. קלאב הוטל, אחלה אירוח, אחלה אוכל. מזג אוויר מצוין. תודה רבה רבה על אירוח מושלם, על אוכל טעים, על שירות נעימה, ונתראה בשנה הבאה במחוזיאדה ה-32. העובדים פה נתנו הכל כדי שיהיה לנו טוב. אני חייב לסיים את השירות הטוב ביותר, אם זה במדבר ואם זה כל העובדים. כל היחס שקיבלנו במשך החמישה ימים, אי אפשר לתאר איך העובדים יצאו מפה בשבת. ונהנו, וכל אחד ואחד דאג להביא לנו מסר שהוא נהנה מאוד, קיבל את כל מה שביקש, ולמעשה הוא יחזר לפה גם בשנה הבאה. זה בא בגלים, אהבה כזו של פעם בחיים.